חלמתם מתישהו למצוא אוצר? כסף, יהלומים, תכשיטים, ובעיקר זהב? ידי זהב, לב זהב, שביל זהב, כל כך הרבה ביטויים מהמקורות ומראות שלא יסולאו בפז. שלום שלום. אנחנו ניצבים היום בפתח השבת השלישית בפרשות ספר דברים, שהוא נאום אחד ארוך של משה רבינו ערב פטירתו, פרשת עקב בעין, ואת שמה היא קיבלה בעקבות הפסוק הפותח אותה. והיה עקב ותשמעון את המשפטים האלה ושמרתם, ועשיתם אותם, ואז ושמר השם אלוהיך לך את הברית, ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, וזה יתבטא במה, ואהבך, וברכך, וירבך, וברך פרי בטנך, ופרי אדמתך, דגניך, תירושך, ויצריך וכו' וכו', הבטחות רבות עקב שמירת המצוות. אבל בפרשה יש דברים נוספים, מאוד מעניינים. פרט להטפה על שמירת המצוות. חזרה לסיפור העגל, עגל הזהב, בשינויים. בניית ארון כדי לשמור בתוכו את ספר התורה, הלוחות השניים שמשה הביא, מותו של אהרון, העברת התפקיד לבנו אלעזר, הזכרת חסדי אלוהים לעם ישראל במדבר ובמצרים, ולסיום שוב תביעה לשמירת מצוות, והבטחה של מטר, שפע תבואה וכיוצא בזה. בין המצוות, ובה נתמקד, המצווה שכבר הופיעה בפעמים נוספות בתורה, פסילי אלוהיהם של הגויים, תשרפון באש, לא תחמוד כסף וזהב עליהם, ולקחת לך, פן תבקש בו, זה מוקש, הזהב שם, כי תאהבת השם אלוהיך הוא. לא קשה לנחש על פי הרקע כאן, שנושא הזהב יהיה אחד הנושאים שנעסוק בהם. אבל יש עוד דבר מעניין. שלום לך דניאלה. שלום. דניאלה שלם, מיד אציג אותך. וכן אזהרה מפני הרעיון של וישמן ישורון ויבעט. היא הכרה טובה שנובעת מכך שאתה בעל רכוש, ממון בטוח בעצמך. וכך אומרת התורה בפרשה שלנו. הישמר לך, פן תשכח את השם אלוהיך לבלתי שמור מצוותיו ומשפטיו. פן תאכל ושבעת, ובנים טובים תבנה, וישבת, ובקרך וצונך ירביון, וכסף וזהב ירבה לך, כל אשר לך ירבה, ורם לבבך. ושכחת את השם אלוהיך, המוציאך מארץ מצרים, מבית עבדים, ואמרת בלבבך, כוחי ועוצם ידי, עשה לי את החיל הזה. כלומר, רכוש יכול להביא אדם לביטחון עצמי, לרוממות לב, לגאווה וכיוצא בזה. ועוד דבר אחד, עוד זהב בפרשה שלנו, עגל הזהב. כבר אמרתי שהוא נזכר בפרשה מחדש, אלא פעם בשינויים קלים מהופעתו בספר שמות. לא נעסוק בזה. והראה והנה חטאתם לשם אלוהיכם, עשיתם לכם עגל מסכה, סרתם מהר מן הדרך אשר ציווה השם אתכם. ואת חטאתכם, את העגל, לקחתי ואשרוף אותו באש, ואקוט אותו, תחון היטב, הוא את הזהב תחן היטב, עד אשר דק לאפר, ואשליך את אפרו אל הנחל היורד מן ההר. וזה כמובן שוב הזהב, נושא הזהב מופיע כמה וכמה פעמים בפרשה. זה המקום באמת הזמן לחזור אלייך, דניאלה שלו, שאת עוצרת תערוכה שבה אנחנו נמצאים, וגם כידוע מנהלת המחלקה לתוכניות תרבות והעשרה למבוגרים, כאן במוזיאון ישראל בירושלים. ואנחנו בתערוכה... מצאתי אוצר. כן. אז אולי קודם כל משהו על אוצר. המילה אוצר מאוד מגרה לדיון. מהו אוצר, למשל? למה את מגדירה אוצר? אולי אני דווקא כן אקדים באיזה משפט או שניים, לומר בכלל מאיפה הרעיון שתהיה תערוכה שהנושא שלה הוא אוצר. אז היה לך אוצר רעיונות ובחרת את זה איתך. כמעט, אבל זה התחיל דווקא מיום הולדת 60 של מוזיאון ישראל, ומכאן היה איזושהי מחשבה שכל תערוכות המוזיאון בשנת יום ההולדת ישיקו בצורה כזו או אחרת עם נושאים שמתקשרים או ליום ההולדת או למהות של מוזיאון. ומכיוון שהאוספים של מוזיאון ישראל נחשבים כאוצרותיו, אז המוזיאון אוסף את המוצגים ואת היצירות, שומר אותם ומציג אותם לקהל הרחב. אז קודם כל אנחנו מתחילים עם זה שהמוזיאון עצמו מחזיק באוצרות רבים. ומי שמציג את זה האוצרים והאוצרות. בהחלט, שבעברית באמת יש לזה משחק, אוצר, אוצר, אוצרות, מעשה האוצרות וכו'.
וכך החלטנו לצאת לדרך בתערוכה השנתית של אגף הנוער והחינוך לאומנות, עם תערוכה שעוסקת באוצר. ואגב, אם אני אומרת לך מה זה אוצר בשבילך, איזה אסוציאציות ראשוניות עולות לך מהנושא של אוצר? זה לא שאלה הוגנת כי התכוננתי, אבל לולא התכוננתי, הייתי אומר כסף, זהב, יהלומים, תכשיטים, ספרים עתיקים, דברים חומריים שאפשר להעביר מאב לבן. מצוין. ומאם לבת. בדיוק הסטריאוטיפ הזה, במיוחד בתרבות שלנו המערבית, זה הדבר אוצר נתפס בעיקר ככסף, זהב, תכשיטים, יהלומים, מטבעות, ורצוי שזה יימצא בתוך איזה ארגז, כן, בסגנון סרטי ההרפתקאות של אינדיאנה ג'ונס וכולי. זה תמיד איזה משהו שמישהו התמין ומישהו מצא. יש הרבה מאוד ככה אגדות וסיפורי הרפתקאות סביב הנושא הזה. ובהחלט כשיצאנו לדרך, הדבר הראשון שבאמת נדרשתי להתייחס אליו, זה הסטריאוטיפ הזה, של איך בסך האנשים, וזה אגב ללא הבדלי גיל, כן? התערוכות הרי של אגף הנוער הם רב גילאיות. הסטריאוטיפ הזה, גם ילדים, גם מבוגרים, גם אנשים מתוך המוזיאון, גם מחוץ למוזיאון, הסטריאוטיפ הזה קיים אצל כולם על ההקשר החומרי. אבל דווקא אני, כאוצרת התערוכה, ראיתי לעצמי אתגר לפתוח קצת את המושג הזה של אוצר, ולראות שאוצר הוא לא חייב להיות חומרי. הוא יכול להיות גם תרבותי, הוא יכול להיות היסטורי, הוא יכול להיות רוחני. דיברנו על, הזכרת קודם, באסוציאציות שלך, ספרי תפילה, שירים, אגדות עם. רגע, זיכרונות. זיכרונות, זה בהחלט אוצר. משפחתיים שעוברים מדור לדור, זה מעין אוצר של המשפחה. לגמרי. בהחלט יכול לחשב אוצר, וגם, אז גם אוצר הוא דבר יחסי, זאת אומרת, אני מניחה שבתרבויות מסוימות, בזמנים מסוימים, המושג של אוצר משתנה, אבל בכל מקרה, העניין הזה הוא גם יחסי. כלומר, אני שואלים אותי, מה זה אוצר בשבילך? אני ישר אומרת, הילדים שלי. אבל הילדים שלי הם האוצר שלי, הם בטח לא אוצר של מישהו אחר. אני יכול להשאיר לך נערה ממש אוצר. נכון, גם בהחלט. אז העניין הוא מאוד יחסי, ואפילו בתערוכה לא רק שאני מבקשת לפתוח את המושג הזה ולראות כמה הוא לא רק חומרי, כמה הוא יחסי, אלא אוצר יכול להיות גם חפץ אחד, כמו שיש לנו למשל בתערוכה גולגולת שהיא משובצת באבני טורקיז וירקן בת מאות שנים. זה חפץ אחד, אבל הוא בעל ערך רב מאוד. מה האוצר הכי קדום שיש לך פה בתערוכה, מבחינה היסטורית קדום? אני חושבת שהקדומים ביותר, מה שיש לי מהתרבות של מצו אמריקה, מאות 14-15, התרבות של המדינות של אמריקה לפני הכיבוש של קולומבוס, יש שם הרבה מאוד, ושם בכלל מעניין כל תפיסת האוצר, כי שם למשל נוצות צבעוניות של ציפורים, שמהם עשו בגדים של נסיכים ומלכים, נחשבים לאוצר הרבה יותר יקר ובעל ערך מאשר כסף וזהב. ומה הם דברים שלנו פה בארץ? נגיד מדבר יהודה, אוצרות של כספים? כן, יש לנו פה בתערוכה גם אוצר ארכיאולוגי מאוד מאוד קדום, אוצר מהמאה ה-13, זה כד חרס שנמצא כשבתוכו 108 מטבעות זהב אמיתי. אגב, נמצאו, כל הארכיאולוגיה כמעט של המוזיאון היא ארכיאולוגיה שנמצאה בארץ ישראל, והכד עם מטבעות הזהב הזה, שכנראה הוטמן במאה ה-13, נמצא בתל ארשף, אפולוניה, זה ליד הרצליה, מתחת לרצפת מבצר צלבני, למרות שהמטבעות עצמם הם דינרים, כנראה מקדום יותר, אבל זה ממש אוצר שהוא גם מבחינה היסטורית, ארכיאולוגית, הוא מאוד, מאוד מעניין, מספר על התקופה, מספר על השלטון של אותה עת ועל סיפור.
הניגוד בין החרס לבין האוצר, אני אחזור אליו יותר מאוחר, בין זהב לבין חרס, כי יש כמה סיפורים בספרות ההגדה של חז"ל, שממש עומדים על ההבדל הזה בין החרס הפשוט, היומיומי, לבין הזהב היוקרתי. אבל לזה עוד נגיע שנדבר על זהב. תחילה אני רוצה לשאול, אז איך עשית כשאנשים יבינו שאוצר זה לא רק מתכת ויהלומים, אלא גם משהו רוחני? מה הביטוי שנתת לזה פה בתערוכה? אז בהתחלה באמת היה מאוד קשה. נקודת הפתיחה של איך בכלל להתחיל תערוכה כזו, שעוסקת באוצר, ובסוף הגעתי למסקנה שאני צריכה לתת לקהל, קודם כל, את הסטריאוטיפ שיש לו בראש. קודם כל, את המחשבה הראשונית שיש לאדם בראש כשאומרים לו אוצר, ולכן את התערוכה פותחת יצירה של אומן בשם אייל אסולין, שמשתמש בעבודות שלו הרבה מאוד בתכשיטים, של כסף וזהב וכל מיני תכשיטים. זה הדיונה של זהב. בדיוק, שזה נראה כמו דיונה של חול, שכאילו התכשיטים נשפכים. דניאלה, זה זהב אמיתי? זהו, שלא. אני רוצה אבל לספר לך אנקדוטה נחמדה. ליצירה הזאת, אייל אסולין האומן קרא עליבאבא. כי זה בעצם מתקשר לסיפור העממי מאלף לילה ולילה, על אותו חוטב עצים עני שגילה במקרה את הסיסמה של מערת השודדים, ונהיה, פתאום הייתה לו גישה לרכוש רב. אז למרות שקוראים ליצירה עליבאבא, כל התכשיטים הם מאלי אקספרס. ארגזים של תכשיטים מזויפים, פשוטים, שבעצם הם רק נראים מאוד מאוד מפתים. זה כבר נאמר, לא כל הנוצץ זהב. בהחלט, ולמרות זאת, ולמרות שכך הדבר, ושהיה ברור שערימות כאלה הם לא. ממש איך שפתחנו את התערוכה, הרבה אנשים שלחו את ידם וניסו לקחת מן התכשיטים. ואגב, לא רק ילדים, גם מבוגרים, גם אנשים תרבותיים שהגיעו לראות תרבות ותערוכות במוזיאון, ניסו לקחת. וכשהתקשרתי בבהלה לאומן, הוא דווקא צחק. הוא אמר, אולי הושגה המטרה. כי זה לא באמת משנה. הוא אומר, אני מוכר לאנשים חלומות. כלומר, כשבן אדם עומד מול דיון התכשיטים נשפכת כזאת, שהיא נוצצת, בעצם מה שהוא מקבל זה את החלום של הזוהר, של השפע, של הנוצץ. זה ביטוי לוקאלי של הבעלה לזהב. בעצם רדפו אחרי הזהב תמיד בהיסטוריה, וגם זה דוגמה כזאת. וגם לו הייתי רוטשילד. כאילו אתה אומר, וואו, אם היה לי את כל הדבר הזה, מה הייתי עושה עם כל התכשיטים האלה? למי הייתי נותן? למי הייתי... זה נכון, זה הפיתוי הגדול. אז מה בסוף הביטוי לאנטי-סטריאוטיפ? העיסוק בתפילה למשל, ראינו עיסוק בשמע ישראל כאוצר תרבותי של עם ישראל. יש, בתערוכה, יש הרבה מאוד ביטויים לערך שיש לאוצר, יהיה אשר יהיה, כן, אם זה תכשיטים או זהב, והוא בא לידי ביטוי בצורות שונות, או בתרבויות שהאוצרות שם הם דברים אחרים, תפילות, סיפורים. יש בתערוכה למשל ספר קוראן עתיק מן המאה ה-17, יש חפצים של אומנות ותרבות יהודית, קערה ונטלה וכוס לקידוש, כתרים לתורה, דברים שהם באמת... אבל עדיין משהו פיזי. נכון. אבל בתחום הרוחני את לא יכולה להראות, אבל מדובר, מילון זה אוצר מילים, כך נהגו לומר בזמנו. יש אוצר סיפורים לעם ישראל, יש אוצר אגדות עם, כלומר המילה אוצר באמת חובקת יותר מאשר דברים שניתן למשש ביד. נכון, אז למשל, יש לנו עבודה מאוד מעניינת של אומן בשם רועי קורן, שבעצם לקח את האנציקלופדיית תרבות, שעליה גדלנו, כן, אנחנו גזר מתוכה. כן, גזר מתוכה דימויים וצורות, וסידר אותם כמו יער כזה, שאתה מטייל בתוכו, ורואה ככה את כל מיני סוגיות בעולם התרבותי. עכשיו, פעם, מה לעשות? לא היו מחשבים, לא היה... זה מה שהיה, היינו אוספים כאלה בפרסים. פרסים היה כאלה בובות צבעוניות, דמויות צבעוניות שהיינו קונים בשוק. בכל מקרה, יש עולם מאוד גדול. בוא אגיד לך משהו מהמקורות שלנו, לגבי כל מה שאמרת כאן, שזה מאוד יפה ומשכנע. קודם כל, במקרא יש אוצרות. בדרך כלל האוצרות הם אוצר המלך, או אוצר בית השם. למשל, כאשר ירושלים נכבשה על ידי נבוכדנצר, אז נאמר שהוא בא לירושלים, ויוצא משם את כל אוצרות בית אדוני,
ואוצרות בית המלך. ואלה אוצרות חומריים? חומריים לחלוטין. ובספר מלכים ב' מסופר סיפור דומה, שכאשר באו שליחים ממלך בבל לבקר את המלך חזקיהו החולה, הוא הראה להם, תראי את המילים, וישמע עליהם חזקיהו, ויראם את כל בית נכותו. נון כף תף ה' בית נכותו, את הכסף ואת הזהב ואת הבשמים ואת שמן הטוב ואת בית קהילה ואת כל הבגדים שלו. ופה מזכר גם מושג בית נכות. בית נכות, לפי מה שאני למדתי, היה פעם נקרא מוזיאון. בבצלאל, בזמנו המוזיאון ליד בצלאל, שמוזיאון ישראל ירש אותו, נקרא בית נכות בצלאל. אחר כך חשבו שזאת מילה קצת אנכרוניסטית, נכות. אבל אני אוהב אותה. בית נכות ולא איזה, כזה קשור ולעומת זאת... זה הופך את זה למשהו קצת יותר בינלאומי כזה. נכון. ובדברי הימים מסופר שעל אוצרותיו של המלך דוד, היה אוצרות יין, שעל זה היה ממונה שמעון הרמתי, אוצרות זיתים, אוצרות שמן, כלומר אוצרות גם כאלה. אבל, וזה מה שמעניין, יש גם אוצרות שהם אינם אוצרות פיזיים, ויש שניים כאלה. אחד זה השמיים. אלוהים מוציא רוח מאוצרותיו, הרוח יוצאת מאוצרות האלוהים שהם בשמיים, ולעומת זאת בספר דברים, אם בפסוק אחר נאמר כך, כהבטחה, יפתח השם לך את אוצרו הטוב את השמיים, לתת מטר ארצך בעיתו, ולברך את כל מעשי ידיך. יש גם אוצר שהוא שמימי ובא לידי ביטוי, ברוח, בגשם וכו'. ולא פחות חשוב, אולי בזה נעבור מאוצר לזהב, מה שאומר הנביא ישעיהו. הוא אומר בארבע מילים, יראת השם היא אוצרו. ומסבירים לנו, האוצר זו התורה. יראת השם זו התורה. התורה היא האוצר האמיתי שיש לבני אדם. במסורת ישראל, התורה, לימוד התורה, לא הפיזי, לא הנייר, לא הקלף, לא הספר. עצם הרעיון של ללמוד, להעביר את זה מדור לדור, זה האוצר האמיתי, וזה מה שחיפשתי את האוצר הרוחני ולא את האוצר הפיזי. אבל אני חושב שעסקנו מספיק באוצרות, אולי נעבור קצת לזהב, באמת. ואני רואה שוב מאחורייך עבודת זהב סנוורת, ורגע נדבר על הזהב. לכן עוד דיברנו על מטבעות הזהב האמיתיים, מהאוצר הארכיאולוגי, מהמטמון הארכיאולוגי שהתגלה. תראה, אני חושבת שלאורך השנים וגם בתרבויות שונות, הזהב, בשל היותו מין מתכת נוצצת מבריקה שלא מחלידה, שמחזיקה מעמד, זה ככה העניק לחומר הזה, תכונות שאחר כך זלגו גם לעולמות שהם לא חומריים. זאת אומרת, הם התחילו עם החומר עצמו, למשל לטוהר, לשלמות, לאלוהות, הילות של קדושים הותרו בזהב, ואחר כך הייתה זליגה מעבר לכך גם למטאפורות, ידי זהב, לב זהב, עצה של זהב, כדברים שהם מאוד משובחים, טובים, שלא נדבר על כך לא יסולה בפז, כן? שפז זה אחד משמות, תכף נגיע לשמות הזהב. ויש לי עוד כמה דברים. הכל זהב, ידי זהב אמרת, שביל הזהב. כל הרעיון שיש דרך שבה אפשר ללכת, לא לסטות ימין ושמאלה, אלא למצוא את הדרך הנכונה, הרעיון האריסטוטלי, בעברית קראו לו שביל הזהב. וגיל הזהב. גברים מגיעים לגיל הזהב, נשים פה אולי נשארות מתחתה. מתעכבות עם זה. אבל גיל הזהב, מעניין מי שיצר את השם הזה, גיל הזהב, הרי בא תחליף לקשיש, לזקן, לישיש, החליפו את זה, מה ביקשו להרוויח בזה, זו שאלה לאנשי לשון ופסיכולוגים, אבל מדובר על גיל הזהב. אני חושבת שיש פה אפילו עניין של קופירייטר, כי זה לא, פעם קראו לזה הגיל השלישי. הגיל השלישי, אז מה זה הגיל הרביעי? זהו, זה נגמר. אז גיל הזהב זה משהו שיש בו הבטחה לטוב. אז עוד שני זהבים. קודם כל באולימפיאדה מקבלים מדליית זהב. כמובן שזה הדבר העיקרי. ורשום לי גם שיר זהב, שסוג של יצירה שירית בת 14 שורות, וזהב בגימטריה זה 14. אז הסונטה בת 14 שורות קורא שיר זהב. זה בלקסיקון של הפואטיקה, ותפוז זהב. תפוז זה תפוח זהב, לא כולם יודעים. כבר ראשי התיבות הלכו לאיבוד, אבל תפוז גם הוא תפוח זהב, כלומר הכל זהב כמו השיר הידוע. אז בואו נאמר שוב, איפה יש לך פה זהב? אז יש כאן קודם כל, אחרי ששוחחנו ככה קצת על האוצר זהב, זה זהב שהוא מובן מאליו, כן? מטבעות זהב שבמטמון ארכיאולוגי. אבל יש למשל סדרה של צילומים,
שעשו אותה בשיתוף פעולה האומנית הישראלית מרים קבסה והצלם רון קדמי, שהאומנית טובלת את ידיה בנוזל בצבע זהב, והצלם מנציח את ידי האומנית עם הזהב. עכשיו, פה זה לא רק לוקח למושג הזה שהזכרנו ידי זהב, אלא זה האוצר של האומנית. אומן יוצר באמצעות ידיו, וזה האוצר שלו. וזה מביא שוב לעניין כמה אוצר הוא דבר יחסי לאדם, למקצוע שלו, וגם אוצר יכול להיות גם משהו מאוד מאוד פשוט ויומיומי, כמו שגם הצגתי פה בתערוכה, יש אפילו מוצץ של תינוק. בנסיבות מסוימות ובזמן מסוים, זה יכול להיות אוצר בלום. דבר נוסף... דרך אגב, אני חושב שצריך לומר אוצר בלוס. כולנו אומרים אוצר בלום, אבל המילה הנכונה היא דרך אגב שיעור בעברית, בלוס, בלשון בולס שקמים, אוסף שקמים ואוגר אותם, מכיוון שהסמך דומה למם, הפכנו לאוצר בלום. נמשיך עם בלום. אוקיי? אז צריך להגיד... צריך לומר בלוס, מישהו אומר בלוס, מסתכלים עליו כאילו הוא קצת ירד מן הפסים. אוקיי. לא, אבל טוב לדעת. טוב, תמיד טוב לדעת. אז דניאל, רגע. אבל אולי דבר נוסף שאני אספר, אולי כששוטטת ככה במרחבי התערוכה, פגשת בכל מיני פניות בשוטטות בין חדרי התערוכה. הביצים. ביצי זהב, בדיוק. אז ביצת זהב, שזה גם מושג, אז קודם כל הביצה עצמה היא בעלת משמעויות רבות של חיים ופריון והתחלה חדשה ושפע וכל הדברים שנגזרים מתוך המשמעות של ביצה בתרבויות שונות. אבל החיבור שלה עם זהב גם מתכתב עם הרבה מאוד משלים ואגדות עם, כמו הסיפור הזה על הכפר הקטן, שבו היה שוב זוג עני, מאוד מזכיר ככה גם את עליבאבא שהזכרנו, שהייתה להם אבזה, שבכל בוקר הטילה להם ביצת זהב, אבל הוא היה חמדן, והוא לא הסתפק בביצה אחת. זה בדיוק מה שהתורה אומרת נגד החמדנות, שהכסף מביא את האדם לחמדנות. הוא לא הסתפק, שחט... בדיוק, פתח את בטנה של האבזה, חשב יקבל בבת אחת את כל ביצי הזהב, אבל האבזה מתה, ועכשיו אפילו את הביצה האחת שהייתה לו מדי יום, אפילו אותה הוא לא קיבל. אז זו אותה הזרה שדיברנו עליה. אז אנחנו, מכיוון שאגף הנוער הוא רב גילאי, בתערוכות שלו, פיזרנו כ-20 ביצי זהב בכל מרחבי התערוכה, וכל מבקר, צעיר ומבוגר כאחד, יכול לשוטט במרחבי התערוכה עם מפה או בלי מפה, לחפש את ביצי הזהב, ואם הוא מצא 20 ביצי זהב, סימן שהוא באמת הגיע לכל המקומות הכי נסתרים בתערוכה, למעלה ולמטה. איך אני אגמול לך על הדברים היפים האלה בחומר המקראי? קודם כל, הזהב נזכר כבר בסיפור בריאת העולם. בארבעת הנהרות, אחד הנהרות הוא הפישון, ונאמר על הפישון שהוא סובב את כל ארץ החבילה, אשר שם הזהב, כבר בבראשית פרק ב', וזהב הארץ ההיא טוב, זה זהב טוב. וזה מביא אותי למה שרמזתי לך כבר, שבספרות חז"ל יש מאמר מעניין, קצת ארוך, 7 זהבים הם. יש 7 סוגי זהב, הם אספו מן המקרא את כל המקומות שבהם נזכר זהב, פרט למילה פז או מילה כתם, ותראי מה אומרים לנו. יש זהב טוב, זהב טהור, זהב סגור, זהב מופז, זהב מזוקק, זהב שחוט, זהב פרוויים. עכשיו אני אסביר לך כל אחד. הכל נשמע טוב. נשמע נפלא. עכשיו אני אגיד לך מה זה אומר. זהב טוב כמשמעו. זהב טהור, שמכניסים אותו לאור, לאש, ואינו חסר כלום. זהב לא מתמוסס ולא, הוא נשאר בעוצמתו, כמה ששנינו, מעשה במנורת הזהב שעשה משה במדבר, והייתה יתרה דינר של זהב. הוא עשה אותה בדינר של זהב יותר מדי במשקלה. הכנסוה לכור 80 פעם, ולא חסרה כלום. זה זהב טהור. זהב סגור זה משעשע לדעתי. מה זה זהב סגור? בשעה שנפתחת חנות שמוכרים בו זהב, כל החנויות האחרות נסגרות. כי אנשים כולם רצים... כי כולם מעדיפים את הזהב. זהב מופז דומה לאש מוצתת בגופרית. זהב מזוקק, תקשיבי לזה, היו מחתכים אותו כזיתים, ותחים אותו לבצק, ומאכילים אותו לנעמיות, והן מסננות אותו. כלומר, את הזהב הזה כיתתו לאיזה מין אבקה, הכילו בנות יענה, אחר כך ישבו ליד הצד האחורי שלהם לראות מה יוצא. מה יוצא מהצד השני. והזהב הזה הוא יוצא זהב מזוקק.
אני לא מבין את המנגנון הביולוגי, אבל זה של המסורת. מערכת העיכול היענית. אבל יש מסורת אחרת שהיו טומנים אותו בזבל 7 שנים. בכל מקרה, וזהב שחוט, אתה לנחש בזה זהב שחוט? זהב שחוט שהיה נמשך כשעבה ונטבע כחוט. באמת, יש חוטי זהב בתוך בגדים, ואני קראתי באיזשהו מקום, שכחתי היכן, שאפשר את הזהב למתוח ל-60 קילומטר, והוא לא ייקרע בדקותו. כלומר, הוא כל כך עדין מצד אחד ועמיד מצד אחר. יש הרבה יצירות אומנות שמשתמשים בהם בעלי זהב, שזה גם דקיק מאוד ומה עם אבקת זהב? גם. באיפור או דברים כאלה? בהחלט. זה זהב אמיתי? באיפור אני לא יודעת, אבל הרבה פעמים ביצירות אומנות או בחפצי קודש או דברים, אם משתמשים, אז זה כן אמיתי. וטובים את החוט הזהב בתוך הבגד או מה שלא יהיה? גם הרבה פעמים גם זה... אפשר. אז תראי משהו שמצאתי. אגב, רק רציתי להגיד לך, אפרופו מערכת העיכול של היען, שלפעמים נשאלת השאלה, אם זבל של מישהו אחד יכול להיות האוצר של מישהו אחר. אין בתערוכה שלך. מה? אין בתערוכה שלך. אבל אני בטוח שכן, אנשים עושים כסף גם ממטמנות של השפעה וכיוצא בזה. יש לי לשלשת יונים, זה עוזר? בוא ננסה. תראי, יש סיפור בתלמוד הבבלי, מסכת נדרים. עוסקים שם מסכת נדרים באנשים שנדרו נדר ולא יכולים להשתחרר מן הנדר, כי במסורת היהודית נדר זה דבר מחייב. אתה לא יכול לנדור משהו ואחר כך אתה לא מקיים. זה ממש כמעט חטא פשע עוון. יש דרך להתיר נדר, על ידי כך שהולכים לבית דין, כל 3 אנשים לבית דין, ואומר להם, תראו, נדרתי משהו, אבל לא חשבתי בשעה שנדרתי שכך וכך יקרה. ולו ידעתי שכך יקרה, לא הייתי נודר. עכשיו אדם יכול לנדור, לא אדבר עם איקס, שנה שלמה, מסתבר שלמחרת ביתו מודיעה לו, אני מתחתנת עם הבן של איקס. אז הוא אומר, לו ידעתי שאם מתחתנת עם הבן של איקס, לא הייתי נודר. אז יש דוגמה לאדם אחד, שנדר הניה מבת אחותו. הוא נדר שהוא לא יתחתן עם בת אחותו. היה מאוד מקובל להתחתן עם בת של אחות. אני נודר איתה, אני לא מתחתן. היא מכוערת, היא לא יודע מה, אני לא מתחתן איתה. הכניסו אותה לבית רבי ישמעאל וייפו אותה. ואז אומר לו רבי ישמעאל, בני, מזו נדרת? בבחורה היפה הזאת נדרת? אמר לו לאו, והתירה רבי ישמעאל. ורבי ישמעאל התיר להינשא לו כי הוא לא ידע כמה יפה היא. אבל עכשיו, באותה שעה בכה רבי ישמעאל ואמר, בנות ישראל נאות הן, אלא שהעניות מנבלתן. בגלל העוני הן נראות כל כך חדר. ועכשיו בשבילך, מה קרה לאותה אישה? שן תותבת הייתה לה, ועשה לרבי ישמעאל שן של זהב משלו. כלומר, מכספו שלו שן של זהב. אם את מכירה חברות בעולם, וגם בישראל, שאנשים מתהדרים בשיני זהב, הנה לך הדוגמה הראשונה. שן של זהב, שן של זהב. סיפור מאוד מאוד יפה. אבל כמו שראינו כל הזמן, לא הכל נוצץ, לא הכל זהב, וצריך מאוד מאוד להיזהר. למשל, שוב בספר דברים, לא בפרשה שלנו, על המלך. על המלך הוטלו 3 איסורים. לא ירבה לו נשים, כי אנשים יסירו אותו מדרך הישר, מה שקרה לשלמה. לא ירבה לו סוסים, כי הסוסים מביאים אותו לחזור למצרים, שאסור לחזור עליה, למלך שלמה. ולא ירבה לו כסף וזהב. ושם נאמר כך, לא ירבה לו סוסים, ולא ירבה לו נשים, כדי שלא יסור לבבו, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. למה לא ירבה לו מאוד? התרגום הארמי לפסוק הזה אומר, לא ירבה לו מאוד, שלא ירום ליבו מאוד. הכסף מביא את האנשים איזה סוג של התנשאות ושל תחושת כוח. ומה אומר חברנו קהלת הפילוסוף הזה בסוף ימיו? כנסתי לי גם כסף וזהב וסגולות מלכים ומדינות. עשיתי לי שרים ושרות ותענוגות בני אדם. היה לו כל מה שצריך. ופניתי אני בכל מעשיי שעשו ידיי, והנה הכל הבל ורות רוח. צריך גם לדעת להבין שהזהב זה לא הכל. והדבר הזה בא לידי ביטוי בכמה דרכים. גם בניסיון שלך להראות שיש אוצר לא זהב, וגם במקורות שאנחנו ראינו כאן. אז אם אני יכול לעבור לנושא קרוב, הזכרנו חרס. באיזה הקשר? בהקשר של הפער שבין הפשטות של החרס לבין מטבעות הזהב, בעלי הערך הרב. אני מתאר לעצמי, אם אדם מסתיר משהו בחרס, הוא מקווה שלא יפתחו ולא יחפשו, כי זה נראה משהו עוד פשוט וזול. או שאלה היו כלי הקיבול של אותם ימים. אז חזרנו למגילות מדבר יהודה.
המגילות כן. השם אוצר, אחד האוצרות הגדולים ביותר של נתגלו התרבות. בכדי חרס. התרבות בהחלט. העולמית, לא רק היהודית, כל ספרי התורה הקדומים וכולי, הם היו בתוך כדי חרס. אז בהקשר הזה של כדי חרס, הנה לך סיפור. אמרה לו ביתו של הקיסר לרבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה, חכם במאה הראשונה שנייה, היה מפורסם כחכם גדול. הוא ידע את כל תחומי הידע של אותם ימים, גיאוגרפיה, פילוסופיה, מי יודע מה, והוא גם היה מכוער. וזה מסופר במפורש, שהוא היה אדם מאוד מכוער. ואמרה לו ביתו של הקיסר, כנראה רבי יהושע בגלל חוכמתו הגיע גם לחוגים המלכותיים. אמרה לו, חוכמה מפוארה בכלי מכוער, אדם כל כך מכוער, חוכמה כל כך גדולה בכלי כל כך מכוער. אמר לה רבי יהושע לבת הקיסר, אביך, מכניס את היין בכלי חרס? אמרה לו, אלא במה נכניס? אמר לה, אתם חשובים אתם, שימו בכלי זהב וכסף. הלכה ואמרה לאביה, יהושע אומר לנו, ויהושע היה אדם חכם ביותר, ושמו בכלי זהב וכסף. והיין החמיץ. אמר לה הקיסר לביתו, מי אמר לך כך? אמרה לו, רבי יהושע בן חנניה. קרא לו ואמר לו, מדוע אמרת לה כך? אמר לו, כמו שאמרה לי, אמרתי לה. כלומר, יש דברים מפוארים בתוך כלי מאוד מכוער. אגב, התלמוד שם קצת מתקשה, הוא אומר, יש גם אנשים יפים וחכמים, אז התשובה היא, לו המכוערים היו עוד יותר חכמים. כלומר, פה יש ניגוד בין חרס. כן, אני חושבת אבל שגם החומר של החרס, רציתי להגיד קודם, אבל הסיפור כבר העיד על כך, שאם אתה רוצה לשמור על הדבר, הרי העץ הוא מתכלה והבדים מתפוררים, החרס יש לו יכולת הישרדות גדולה יותר. זה נכון. אז אולי נאמר משהו קטע על היצירות שאנחנו יושבים סביבן, עוד לא הזכרנו אותן. כן, אם אנחנו כבר מדברים על אוצרות, ומדברים על כסף, זהב ותכשיטים, אז הגענו באמת, תכשיטים הם רכיב מאוד מרכזי בתוך עולם האוצרות, אבל שוב, גם בתחום התכשיטים, אפשר לראות כיוונים שונים. יש כמובן את התכשיטים, תכשיט, ממש בהגדרה שלו, החומר עצמו, שקיים לאורך תקופות שונות ובמקומות שונים ובתרבויות שונות. אגב, מילה תכשיט לא ברורה כל כך, אין במקרא תכשיט, מילה לא מופיעה שם. מופיעה ספרות חז"ל. לא. כן, זה בספרות חז"ל, והרבה, כי בספרות חז"ל יש תכשיט, קושרים את זה איכשהו לשורש קש"ט, מה שמקשט, אבל איך קוף הפך לכף, לא חשוב, בכל מקרה זו מילה מאוד בעייתית, בואו נחזור כן, לתכשיטים. אוקיי. טוב, ברור אבל שתכשיטים זה לא משהו שאי אפשר לחיות בלעדיו, אבל הוא משהו שיש בו נוי והדר, והוא בעצם ליופי. אבל גם להפגנת עושר. כן, בהחלט, אבל למשהו הדגש הוא חיצוני. אבל יש גם, קודם כל יש הרבה תכשיטים שיש להם משמעות סמלית. כשהולכים עם מגן דוד, כשהולכים עם קמע. יש לנו למשל אוסף שלם באומנות ותרבות יהודית, שגם חלק ממנו מוצג כאן בתערוכה, של בתי קמע. ממש תכשיטים תימניים בעבודת פיליגרן מאוד מאוד יפה, שבתוכם היו שמים קמעות, ובעיקר נשים הלכו עם זה ככה על צווארן. יש את אז כמו שאמרנו, מגן דוד וחמסה, ויש את העין, כן? ומה הם טבעות נישואין גם? אגב, אפרופו טבעות נישואין, למשל גורמט, הרבה פעמים בטקס של חינה או בטקס של אירוסין, נהוג להביא גורמט, כי לגורמט יש לולאות כאלה, חוליות שנכנסות אחד לשני, וזה כדי להבטיח שהקשר יהיה אמיץ והדוק, ושהם יהיו מחוברים. מה שנקרא, בדוק ומנוסה, כן. וזה מביא אותנו אולי ליצירות המאוד מרשימות של האומנית הישראלית אלה כהן ונסובר, שציירה בציורי אקריליק על בד, משטחים גדולים של תכשיטים, שכל הרעיון הזה של לצייר תכשיטים, התחיל אצלה ממתנה של תכשיטים שהיא קיבלה מסבתה לכבוד טקס החינה שלה. אז כאן גם נכנס עוד אלמנט מאוד מאוד מעניין של תכשיט שעובר בירושה, שתכשיט שקודם היה על גוף של אישה אחת ועבר לאישה אחרת,
וכמו שאומרת האומנית עצמה, יש איזושהי אנרגיה, איזשהם ערך רגשי שקיים, שטמון, צרוב בתוך הערך של התכשיט, מעצם זה שהוא היה של האימא ושל הסבתא ושהוא עבר בירושה. ובהתחלה היא ציירה מתוך התבוננות בתכשיטים, אחר כך, מכיוון שהיא ציירה אותם בגדול והיא ציירה באקריליק שמתייבש מהר, אז היא התחילה לצייר גם מהדמיון, ואחר כך, זאת אומרת, הדמיון והזיכרון התערבבו זה בזה, והיא כבר לא נזקקה אפילו לתכשיט הקונקרטי, החומרי, האמיתי, אלא היא כבר הפליגה בזיכרונות ובדמיונות. ואם תתבונן באמת בשני הציורים הענקיים האלה שלה, תראה שמרחוק התכשיטים נראים ממש תלת-ממדיים, וכמו איזה בעלי חיים נעים ורוחשים וזזים, ולאט לאט כשאתה מתקרב, פתאום אתה מבין שאתה רואה ציור ואתה מזהה את משיכות המכחול ואת הקו ואת הסרטוט. אבל יש איזו תחושה של שפע. יפה, אז יש לי משהו לומר, כמעט לקראת סיום, כדי להשלים גם את החומר. קודם כל, המילה תכשיט מופיעה בספרות חז"ל הרבה, בדרך כלל תכשיטים זה של כלה או של אישה, אבל תכשיטי נשים גם כולל צבע כחול העיניים, זה אחד מתכשיטי הנשים, גם האיפור, גם קליעת שיער, גם סילוק שיער הפנים, כולם נחשבים בספרות חז"ל כתכשיטים. תכשיטי נשים, כלומר שאישה מתקשטת. זאת אומרת, דרך להתייפות, כל אלה דרכים להתייפות. כולנו זוכרים את התכשיט, שזה ירושלים של זהב, נדלג על כל הסיפור הגדול הזה. אני רוצה להתמקד בתכשיט אחד שכנראה מופיע כאן, וזה הנזם. כשאני אומר לך נזם, מה עולה בדעתך מיד? נזם לאף או בעלי חיים, או קשירה של בעלי חיים עם נזם. לא, הלכתי לכיוון אחר לגמרי. רגע, קודם כל נזם באמת, זה תכשיט שמופיע לראשונה בסיפור על העבד שפוגש את רבקה, כשהוא בא לחפש בן לכלה ליצחק, ושם נאמר... אז תמיד מתחבר, או אף או אוזן. רק שנייה, אז שם נאמר, ויהי כאשר כילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו. בקע זה משקל גדול מאוד, ושני צמידים, ואשים הנזם על אפה. כלומר, הנזם הוא על האף, ויש בעיה לפרשנים, איך אפשר לשים משהו בעל משקל של בקע, שזה משהו כמו 200-300 גרם על האף. אז התשובה המקובלת היא שהנזם על האף היה תכשיט שהיה קשור לשיער, וירד והיה סביב האף. כלומר, לא ממש... בתוך האף. קדחו באף. מאידך גיסא, פסוק בספר משלי מאוד ידוע, נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. כלומר, הנזם יכול להיות גם באף, וגם באף, וגם באוזן. ואני מבין שהיום בדרך כלל קוראים נזם. האופנה חזרה. אבל הדברים כאלה לא משתנים בכלל, לעניין של זה. וכמובן, אזכיר לך עוד דבר, כאשר אהרון מנסה למנוע את בניית עגל הזהב, הוא אומר לגברים שהביאו את נזמי הזהב שבאוזני נשיכם, בתוך תקווה שאנשים לא יוותרו כל כך מהר על הנזמים שלהם, ובינתיים הזמן יעבור ומשה יגיע. אז שם שוב מופיע נזם באוזן, כך שנזם זה באוזן, נזם באף, שאנשים לפעמים נזמים ממקומות אחרים בגוף, אבל אנחנו נשאר ברמה הפשוטה של זה ושל זה. אז במה אני יכול לסיים? קודם כל תודה. על כל הזהב הגדול שנתת לנו, והצער הגדול שנתת לנו, אבל אני רוצה לסיים באיזה הבטחה. רגע, אז לפני ההבטחה, קודם כל שיזכרו לפני ההבטחה, כולה, שבאמת אוצר לא חייב להיות חומרי. זאת אומרת, הדגש הזה, שבאמת להגיע אל הערכים האמיתיים של אסיר תודה לך, זה באמת אחד הרעיונות שראינו. גם במקרא, גם ספרות חז"ל, גם בתערוכה הזאת שלך, היפה הזאת, אוצר זה הרבה יותר מאשר אוצר. אבל אני רוצה לסיים במשהו שהוא יהיה יפה, יתאים גם לירושלים ולכל תקופה שהיא, ואחד המדרשים שמתאר את העתיד המופלא שיהיה לנו, אומר רבי בנימין בן לוי, עתידים תחומי ירושלים להיות מלאים אבנים טובות ומרגליות, וכל ישראל באים ונוטלים מהם. כלומר, העיר תהיה מרוצפת ביהלומים ובזהב, וכל מצריך רק להתכופף ולהרים. ואני אומר לפעמים, בימים של דכדוך, התחושה היא לא הכי גדולה בעולם. אנשים מוכרים מהראש כלפי מטה, אני אומר כן, הם מחפשים כבר את הזהב הזה שיגיע באמת.
אז תודה רבה, דניאלה שלו. תודה רבה. ולכל האנשים הנחמדים והאנשים שעוסקים בעבודה הזאת המפרכת, שמעבר לצילומים כאן, שמותיהם יגיעו מיד על המסך, בבית אביחי בירושלים, במוזיאון ישראל בירושלים, ובשבוע הבא, ראש חודש אלול, זאת אומרת, שנה חדשה כבר, מבצבצת באופק, תשפ"ז יקרא שמה. שוב זהב. אולי זהב, כן. תודה רבה, שבת שלום. שבת שלום. שבת שלום.